שלום לתלמידי AT Brain, אנחנו בשאלה מספר 13 בתכונות מספרים. אומרים לנו ש-A הוא מספר זוגי, B הוא מספר שלם, ושואלים אותי איזה מהביטויים הבאים יכול להיות אי זוגי. אז בואו נעבור אחד אחד עד שנמצא את התשובה הנכונה. אז סעיף מספר 1, יש לנו A ועוד 1, מספר זוגי ועוד 1, זה מספר אי זוגי, כפול מספר זוגי פחות 1 זה גם אי זוגי, חלקי מספר זוגי בחזקת כלשהי הוא נשאר זוגי, ועוד מספר זוגי יש לנו זוגי. בעצם הגענו למצב שיש לנו אי זוגי חלקי זוגי, זה תמיד יהיה שווה לשבר, אז הביטוי הזה לא יכול להיות אי זוגי. סעיף 2 אומר יש לנו מספר זוגי פחות 9 הופך אותו לאי זוגי בחזקה כלשהי, הוא עדיין אי זוגי, כפול 2 הופך אותו למספר זוגי. סעיף 3, יש לנו מספר כלשהו כפול מספר זוגי, כל דבר כפול מספר זוגי, מזכירה לכם, נותן לנו מספר זוגי, זה לא יכול להיות. נשארנו עם סעיף מספר 4, בואו נבין למה 4 הוא נכון. שואלים אותנו מה יכול להיות. זאת אומרת ש-B הוא מספר שלם כלשהו, והוא בחזקה זוגית. אבל, מזכיר לכם מהשיעור של חזקות ושורשים, שמה שקבע, מה שתלוי בעצם, זה הבסיס. כל עוד הבסיס הוא אי-זוגי, המספר לא משנה באיזה חזקה הוא יהיה, הוא יישאר אי-זוגי. אם המספר הוא זוגי, הוא יישאר זוגי, לא משנה באיזה חזקה אנחנו נעלה. אז אם B יהיה מספר אי-זוגי, באמת יכול להיות שהביטוי הזה הוא אי-זוגי.